שלום. שוק המימון בנדל"ן השתנה עם כניסתם של הגופים החוץ-בנקאיים, והכוח עובר לידי היזמים, בתנאי שהם יודעים איך לנהל משא ומתן. נמצא איתנו אלחנן נועם, כלכלן בכיר, מעל 25 שנות ניסיון, מומחה בגיוס הון לפרויקטים של נדל"ן והתחדשות עירונית, בעל קשרים ענפים בגופים בנקאיים וחוץ-בנקאיים, ומשקיע בעצמו במספר חברות מובילות. אלחנן, התחרות בשנים האחרונות מתגברת. כאחד שרואה איך העסקאות קמות, מאיפה מתחילים? שלום יגאל. אכן חלים בשוק שינויים דרמטיים. הכניסה של החוץ-בנקאיים כבר מורגשת היטב בשוק. בשלב הראשון שמאי מכין דוח מקיף על הפרויקט, מה שמוכר בשוק כדוח אפס. הטעות של היזמים היא שהם פונים לגוף המממן באופן עצמאי עם דוח אפס סגור, מה שמקשה מאוד לאחר מכן על ביצוע שינויים. ליווי נכון מתחיל בניתוח דוח האפס ובניית בקשת האשראי, כך שתשרת את היזם ולא להפך. אדגיש שבנוסף, שמאי שהוא שמאי מטעם הבנק שנבחר ברשימה סגורה, ובתור שכזה הוא נוטה להחמיר. בהנחות היסוד כמו ריבית גבוהה, קצב מחירות איטי, מה ששוחק את הרווחיות של הפרויקט, ומכאן מגדיל את הריבית. רגע, אז אתה אומר בעצם שהחיסכון מתחיל כבר בשלב הכנת דוח האפס? בהחלט יגאל, כשאנחנו נכנסים לתמונה ועובדים מול השמאים על דוח האפס, אנחנו מוודאים שהנתונים ריאליים. התוצאה, שינוי מהותי ברווחיות המוצגת של הפרויקט, שמתורגם מיד לתנאי מימון טובים בהרבה. האם התחרות בשוק הביאה גם שינויים אחרים? כן יגאל, בוודאי. לדוגמה, בעבר יזמים דרשו להצגה של לפחות 30% הון עצמי לפרויקט. כיום, עם כניסתם של החוץ-בנקאיים, גם פרויקטים של 15% הון עצמי יזכו להתייחסות ויקבלו הצעות להשלמות הון במזנין. השלמות במזנין באופן טבעי יהיו יקרות יותר, אבל יאפשרו להוציא את הפרויקט לדרך. ויש דוגמאות רבות נוספות, כגון התייחסות לקצב המחירות הנדרש ועוד. אני מבין שהחוץ-בנקאי מאפשר יותר גמישות. השאלה שלי, האם הם יודעים לעשות את זה גם במחיר תחרותי? בוודאי, כוחות השוק באים לידי ביטוי עוצמתי. אנחנו רואים שההצעות החוץ-בנקאיות הופכות אטרקטיביות יותר, והבנקים שמבינים שמתחילה להיווצר תחרות, מנסים להשוות את ההצעות שלהם למחירים ולתנאים שמתקבלים בחוץ-בנקאיים. בנוסף, הבנקים גם פועלים לשיפור תהליכי העבודה, שכיום יחסית מורכבים ומסורבלים. אני לא אומר שבהכרח גוף חוץ-בנקאי עדיף על בנק. לכל אחד מהם יש יתרונות וחסרונות, והמשימה העיקרית שלנו היא למצוא את ההתאמה המיטבית לכל יזם ולכל פרויקט. אלחנן, אני אשמח אם תוכל לפרט קצת יותר איך זה נראה בפרקטיקה. כן יגאל, בשמחה. אנחנו מנהלים מכרז מימון בין הגופים השונים, הבנקאיים והחוץ-בנקאיים, תוך ירידה לפרטים ולפרטים הקטנים ביותר. כשמפרקים עמלות כמו ארגון אשראי או פוליסת חוק מחר, מגלים שגם חלקי אחוזים מתורגמים לסכומים עצומים. המטרה שלנו היא לחשוף את העלויות החבויות ולהשאיר יותר כסף בכיס של היזם. תן לי דוגמה מפרויקטים שביצעתם לאחרונה. בשמחה. חשוב לי לומר, המומחיות שלנו היא פיצוח מורכבויות. בפרויקט אחד הגיוס היה מבנק עבור חברה סמי ציבורית, בנינו מבנה אשראי יצירתי ללא ערבות אישית, אתגר שדרש פתרונות משפטיים ופיננסיים תקדימיים. בפרויקט השני יגאל, מול יזם פרטי עם נתוני פתיחה מורכבים, הובלנו מהלך מול מספר גופים חוץ-בנקאיים עד למציאת הפתרון המדויק. אנחנו לא נרתעים ממורכבות, אנחנו פותרים אותה, זו המומחיות שלנו. יפה, אהבתי. אז תכלס יזם שרוצה לבחון עבודה איתכם. איך זה עובד? אנחנו מתחילים בפגישת אסטרטגיה ומשם מתקדמים. הניסיון רב השנים שלנו וההיכרות האישית עם מקבלי ההחלטות, יש בהם כדי ליצור ערך, כך שרוב שכר הטרחה שלנו נגבה רק בכפוף להצלחה ולגיוס המימון בפועל. אנחנו השותפים של היזם לרווח. אם היזם לא מרוויח, אנחנו לא שם.